אני נינד ואני שחקת את ליזי. זה משהו שלא עשיתי די הרבה זמן בעצם, מאז השיר שלנו. אני חייבת להודות שבקריאה הראשונה שהייתה לנו, אני קצת הייתי, הזדחלתי בתוך הקונחייה שלי, כי הייתי צריכה להיזכר ואיך זה מרגיש. אחרי הרבה חבלי לידה שקשורים בעיקר בליהוק שלה, הקאסט של זגורי אימפריה נסגר, ושובצו בו לצד נינט גם עוז זהבי ומשה איבגי. עכשיו הכל כבר ערוך לתחילת הצילומים. אני משה איבגי ואני משחק את אלברט, אב המשפחה בדיר בלקון. הדבר הכי יפה בעיניי בסדרה הזאת, זה הנאמנות של הכותב לכל הדמויות בסדרה. יש יחס אמיתי ועמוק לכל הדמויות, וזה מה שהופך את זה למשהו יוצא מן הכלל, כי זה המון דמויות וכולם דמויות ראשיות. על מה הוא השביע אותך? תענה. את פסיפס הדמויות ממנו איבגי מתרשם, יצר התסריטאי והמחזאי מאור זגורי, ששאב השראה מסיפור החיים הפרטי שלו. שאלו אותי מתי אני אתחיל להתרגש, אז עכשיו. נתחיל הרגע. הסדרה בעצם מספרת על משפחה של 8 ילדים, 2 הורים וסבתא, שגרים בבית של 4 חדרים, בבאר שבע, והם רבים כל היום בעיקר. גם את החיים של הילד אתה רוצה להרוס. זהו, ועוז בעצם שמשחק את הדמות הראשית, אז הוא בעצם מגלם מישהו, את אחד הבנים, שבעצם הוא גלה. כמה פעמים הזהרתי אותך לא לבוא לכאן? כמה? אני משחק את אביאל, אביאל זגורי, שחוזר לביתו בבאר שבע, אחרי שהוא הרבה זמן לא היה שם. איכשהו הגורל הסתובב לו ויצא שכמה שהוא לא ברח, בסוף הנבואה התממשה. מבלי שראינו פריים מהסדרה, אפשר כבר לנחש שדמותו של אביאל תהיה קרובה מאוד לזו של איציק, שאותו זהבי גילם באספור. איז'ון. כן, יש דברים שבאים לי טבעי, ואתה יודע, יש לי גם את המקומות שלה, בנגד השכונתיות שלי, זה משהו שבאין מה להגיד. אני גדלתי בשכונה, אני, אתה יודע, בווייב שלי אני שכונתי. שטוק, יא בן של זונה, שטוק, למה נזיין אותך, אנחנו שרמו אותך. קראתי את התסריט, פחדתי להגיד, תפו, חמסה, חמסה, חמסה. זה בן פרט יוסף, כל מיני דברים כאלה, שבאמת אני לא מבין מאיפה זה, ואני ספג את זה כמו מים. שקדה בה, מזרוע בה. מה זה אומר? זה שווה בשקט, הם שוגעת. נינט תידרש להיכנס לדמותה של ליזי, שאמורה להיות טיפוס לא קונבנציונלי במיוחד. קצת מחשפה כזאת, וקצת מתעסקת ב... קריאה בקפה, כל מיני וודואים כאלה, שזה מגניב אותי להלאה. כן, מתחברת לזה? עוד. מה, באיזה רמה? אני מתחברת לזה ברמה המיסטית. זאת אומרת, אני כבן אדם, אני בן אדם מאוד, אני מאוד מאמינה בדברים האלה. בין ליזי של נינט לאביאל של עוז אמורה להתפתח על פי התסריט מערכת יחסים מורכבת. אני לא מאהבת שלו, אני סוג של אהבה שלא מומשה שלו. יש כימיה מאוד טובה. מאוד מאוד טובה, כן. אנחנו צוחקים הרבה, אני מאוד מקווה שלא נעשה 100 טייקים. אמרו שזאת נינט, שמחתי נורא. והתחלנו את החזרות, ובן אדם מדהים. כיף לי לפגוש אותה, הייתי פעם בהופעה שלה, פגשתי אותה מאחורי הקלעים, אבל עכשיו לפגוש אותה באופן אישי, תענוג. מרגש מאוד, ואני חושב שיהיה לנו אחלה. ואם כבר אהבות, בשבוע שעבר זכינו לראות תמונות חדשות של זהבי שלא מותירות מקום לספק. האישה שאיתו היא דלית נמירובסקי, שעוסקת באומנות ומבוגרת ממנו בשש שנים. תשמע, אני עברתי איזשהו שינוי בכל ההתייחסות לדברים שמפורסמים, דברים שזה. אני היום מסתכל על הכל בחיוך, בכיף, רוצה לצלם אותי עם נשק אישה שאני. כיף לי מאוד להיות איתה ותענוג לי, שכל העולם יראה. ואני עם חיוך על הפנים, לא משנה מה כתוב, בדרך כלל זה שטויות. כשרואים נשיקה אמיתית, אז מה הבעיה עם זה?